בשבוע שעבר התחלנו תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ט"ו, ונזכיר בקצרה ובעזרת השם נמשיך. רבנו מתחיל את התורה, מי שרוצה לטעום טעם אור הגנוז, היינו סודות התורה שהתגלה לעתיד, צריך לעלות מידת היראה לשורשה. אז קודם כל יש מושג שנקרא אור הגנוז, לטעום את האור הגנוז. ובהמשך רבנו אומר, וזה כתוב בהרבה בספרים הקדושים, שזה הכוונה על גילוי סודות התורה. כשסודות התורה מתגלים לאדם, האדם מרגיש תענוג שאין לשער את גודלו. מה שאנחנו לא כל כך מרגישים את זה, כי לא מתגלה לנו הסודות. כי בדור שלנו יש המון המון הסתרה. אבל מדוע? כי הסודות של התורה הם קשורים עם כל הבריאה, עם אין סוף עולמות ומהלכים. אבל הדבר הנפלא זה קשור עם האדם עצמו. פתאום האדם מבין מה קורה איתו, מה עובר עליו, למה עובר עליו הדברים האלה. ובגלל שהאדם מתקשר על ידי הסודות התורה, בעצם הוא רואה איך כל החיים שלו, איך הנשמה שלו, איך הנפש שלו, ואיך כל מה שעבר עליו, קשור בעצם עם כל הבריאה. לכן, זה אחד הסיבות שסודות התורה, רבנו אומר, זה האור הגנוז, זה התענוג הכי גדול שיש בבריאה. רק בעולם הזה זה יש הסתרה של הגוף, של המניעות, של כל הרגשות, התאוות, כל הבלבולים, אז קשה לנו להתחבר עם הנקודה הזאת. אבל בזוהר הקדוש כתוב בהרבה מאוד מקומות, שכל העניין הזה שנקרא התענוג של גן עדן, והזוהר אומר שאי אפשר לשער את התענוג הזה. זה לא דבר שאנחנו יכולים אפילו להבין מהו התענוג של גן עדן. כי לא ישיגוני משיגי הגוף. אבל לא, בגלל שאנחנו בתוך גוף, אנחנו לא יכולים להשיג את הגודל התענוג. אבל בגן עדן, מה זה התענוג? שמתגלים סודות התורה, אבל שם המקום הוא שהאדם יכול לקבל את כל זה. זה לא מכביד עליו, זה לא מלחיץ אותו, אולי אין בעיות עכשיו עם האישה, עם פרנסה, החינוך של הילדים, זה הכל לא קיים, הכל לא קיים, ובעיקר אין לאדם בעיות עם עצמו, מי שכבר זכה להיכנס לגן עדן, אין לו בעיות עם היצרה שלו, כי אין שם כבר יצרה. אז זה מאוד מעניין, כתוב בזוהר כזה שפרשת שלח לך, שזה זוהר מאוד מאוד מעניין שם. אז זה בערך 15 דפים בזוהר, והזוהר שם מספר שרבי שמעון וכמה מהתלמידים שלו עלו לגן עדן התחתון, והיו שם, היו שם זמן בגן עדן התחתון. אז אחד הדברים שהזוהר אומר, שלמה קשה לבן אדם להיכנס לגן עדן התחתון? כי ברגע שהוא מגיע לשם הוא לא רוצה לחזור. לכן לא מעלים את הנשמות לשם, כי לא נסכים לחזור. אדם יהיה שם רבע שעה, הוא אומר, זהו, נסגור את הסיפור של העולם הזה. לכן, הזוהר אומר את זה, מאוד קשה לחזור משם. צריך להיות צדיק מאוד גדול, שיכול לעלות ולרדת, להיכנס למקום הזה ולצאת. ואז שם הזוהר מאוד מתאר את זה, איך ההיכלות ומה קורה שם. והזוהר אומר שהתענוג הכי גדול זה ש... תלוי, לפי הזמנים, לפי המועדים, פתאום יש איזה גילוי של סודות מאוד גדולים, וכל הצדיקים רק מחכים לזה ומתגעגעים לזה. אחד הסיפורים שהוא מביא שם, זה, הזוהר לא כותב, הזוהר אומר שזה, הוא קורא לו ראש מטיבטה. זאת אומרת, זה ראש הישיבה. ובזמנים מסוימים, הוא יוצא מההיכל שלו, אף אחד לא יודע איפה הוא נמצא, יש לו היכל מיוחל, בהיכל כן ציפור. בתוך האחד של המשיח יש לו אחד מיוחד, ובראשי חודשים, עכשיו אנחנו בראש חודש, אז עכשיו בגן עדן, עכשיו הוא יוצא. ומה כשהוא יוצא, כל הצדיקים בגן עדן מתאספים לשמוע את החידושי תורה, וכל פעם שהוא מגלה סודות התורה מה שלא נשמעו מבריאת העולם. אז רבנו הרי לא כותב שום דבר, הזוהר לא כותב שום דבר מיהו זה. מי האדם הזה? אבל זה מאוד מעניין, רבנו הרי כן כותב, והוא אומר, קוראים לו, זה כתוב בספר שנקרא נגידו מצווה של תלמיד הרי, רבי יעקב צימח, ומובא, הרבה ספרים הביאו את זה משם, אבל החידוש תורה הזה זה מרבנו הרי, זה כתוב מפורש שזה מרבנו הרי. הוא אומר שקוראים לראש מטיפתא הרב גדיאל נער, ככה השם שלו. ואומר רבנו הרי, מי זה רב גדיאל נער? הוא אומר, זה היה ילד בן 7,
שבשעה שאימו התאברה, אביו נפטר, בשעה שהוא נולד, אימו נפטרה, הוא היה יתום מהלידה, ולקחו אותו, ומהרגע שהוא נולד, מן הסתם כמה שבועות אחרי זה, הוא פשוט ישב ולמד תורה. בגיל שבע היה, רבנו ארי כותב שזה היה אז גזרות שמד. הוא לא כותב איזה גזרות שמד, יש סימנים שזה היה בתקופת היוונים. בתקופת גלות יוון, הם מצאו אותו, הגויים מצאו אותו במערה, יושב ולומד תורה, והם הרגו אותו. הם הרגו אותו, וכתוב שהיה הריגה מאוד אכזרית, אני לא רוצה להגיד אפילו מה שהם עשו לו, הם הרגו אותו. ואז הרבנו ארי אומר, כשהוא עלה לשמיים, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תצטער על כל מה שעברת, תדע לך שמעלתך בשמיים, אתה הרב של כל הצדיקים. אתה וזה, והוא זה שנמצא, יש לו היכל מיוחד משלו, אף אחד לא יודע איפה ההיכל הזה, ובראשי חודשים, בשבתות ובמועדים, הוא יוצא ואומר את סודות התורה לכל הצדיקים בגן עדן. זה אז רבנו אומר, את האור הגנוז, שזה בעצם התורה שתתגלה, בעזרת השם, לכל עם ישראל, לכל נשמות ישראל, כי לא ידח ממנו נידח. אז הרבן אומר שאפשר לטעום מזה גם בעולם הזה. לטעום, זה כמו ש... מה זה הכוונה לטעום? להשיג את זה כמו שבגן עדן, ודאי שאי אפשר. כי לא ישיגוני משיגי הגוף. אבל יש בחינות שאדם יכול להשיג את הדברים האלה גם פה בעולם הזה. והדרך שרבן אומר פה זה דרך מאוד מעניינת. רבן אומר, צריך להעלות את היראה לשורשה. שבוע שעבר קצת דיברנו על המושג הזה. מידת היראה זה מידה בעצם שהקדוש ברוך הוא ברא בתוכנו. זה פחד. יראה זה פחד. אנחנו מפחדים. למה אנחנו מפחדים? כי השם ברא בתוכנו את המידה הזאת. אבל במקום, יש לה מקום שהוא מתוקן. מידת היראה היא מתוקנת. זה ליראה את השם הנכבד. זה כמובן, ודאי שקודם כל זה יראת שמיים. הגמרא שאלה, האם אפשר לדמות איזה יראה אחרת ליראת שמיים? אז עד שבא רבי עקיבא ודרש את המילה את השם. ליראה את השם, וידוע שהמילה את זה בא לרבות. וכל הצדיקים פחדו לרבות. איך, מה זאת אומרת? למה תדמה את העניין של יראת שמיים, למה תדמה את זה? אז פחדו. עד שבא רבי עקיבא ודרש, ליראה את תלמידי חכמים. זה, למעשה זה ליראה את, את הצדיקים, את חכמי התורה. אז זה המקום המתוקן של מידת היראה. אבל כולנו יודעים שמידת היראה זה אחד המידות הקשות ביותר שנפלו. זה נקרא יראות נפולות. רבנו אומר, מה זה יראות נפולות? שמפחדים מהעולם הזה. עכשיו, אנחנו רואים, זה אחד הדברים הכי טבעיים לפחד מהעולם הזה. ברגע שקורה איזה משהו שאנחנו בסכנה או באי נעימות, שם יעזור. כמו שאמרנו, שהלוואי שנפחד בתפילת נעילה של יום כיפורים, כמו שנפחד מאיזה כלב בגובה מטר בשתיים בלילה. זה גם מספיק ב-80 סנטימטר הכלב, לא צריך שהוא יהיה מטר. הוא רץ לקראתנו באמצע הלילה, אז אנחנו צריכים לעשות את זה לתפילה והתבודדות. יהיה רצון שיהיה לנו 1/1,000 מהפחד באמצע הלילה מכלב, שיהיה לנו את זה בתפילת נעילה. כל זה בעצם זה נפילת היראה למטה. והרבן אומר שצריך להעלות את היראה לשורשה. מה הכוונה להעלות את היראה לשורשה? להחזיר אותה למקום המתוקן שלה, יראת השם. ורבנו למעשה השאלה איך, הרי זה רגש, רגש בלב, אנחנו לא יכולים, איך נשלוט על מה שאנחנו מרגישים? איך אפשר לשלוט? אז רבנו, זה באמת סוד הדבר הזה, ורבנו מגלה, כמו שדיברנו על זה שבוע שעבר, זה על ידי שאדם שופט ודן את עצמו, על ידי זה אדם מעלה את היראה לשורשה. זאת אומרת, כשאדם עושה חשבון הנפש, על המעשים שלו, על הדיבורים שלו, על המידות שלו, על המחשבות שלו, על הרצונות הפנימיים שיש בתוכו. ככל שאדם עושה יותר חשבון נפש, כך הוא מעלה את מידת היראה לשורשה. לכאורה יש מקום לשאול, מה הקשר בין זה לזה? בסדר, בעזרת השם נעשה חשבון הנפש. איך על ידי זה אני אראה כלב באמצע לילה, אני לא אפחד ממנו? ואם אני לא אפחד מכלב, אולי יש כאלה שלא מפחדים מכלבים, אז יש שם איזה אריה. אבל יש מצב שבן אדם יראה אריה והוא לא יפחד במצבים כאלה? אז התשובה היא שכן, יש מצב כזה. יש מציאות כזאת, ופה רבנו מסביר את היסוד העמוק. אומר שיהודי מפחד ממשהו בבריאה
זה נגד הטבע של הבריאה. זאת אומרת, זה לא מציאות הבריאה. כתוב בגמרא, אם אני לא טועה, זה במסכת שבת, כן, במסכת שבת כתוב שמה, שיש חמש אימות הם, חמש מיני פחדים יש בבריאה, ואחד מהם אימת חלה של גיבור. אז שמה דנים בזה, וכי גיבור יפחד מחלש? הפוך, חלש צריך לפחד מגיבור. אבל כוונת הגמרא, הכוונה של הגמרא, בקלקול המעשים משתנים כל התוואים. לכן, אם יהודי מפחד, זה נגד טבע הבריאה, זה נגד הסדר הנכון והמתוקן של הבריאה, שיהודי מפחד, כי כל הבריאה מפחדת מעם ישראל, מהאדם היהודי. לא פחד שנעשה להם משהו, זה עירה, לבריאה יש עירה של תלמידי חכמים, כמו שלנו יש כלפי צדיקים גדולים, ככה יש להם כלפינו, וככה זה יהיה גם לעתיד לבוא. אז רבנו מסביר פה יסוד מאוד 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 עמוק. הוא אומר שברגע שאדם לא עושה חשבון נפש על המעשים, על המידות, על המחשבות, על הדיבורים שלו, בשמיים גוזרים שהוא יפחד. זאת אומרת, שיהודי מפחד ממשהו, זה גזרה מלמעלה. בבית דין של מעלה ישבו וקבעו, עכשיו אתה תראה חתול ותפחד ממנו. אז יורד אור של פחד על החתול, ואדם רואה חתול והוא מפחד ממנו. ובאמת פה יש יסוד מאוד מאוד עמוק מה שרבנו אומר. הרי אם נתבונן, הפחד, איפה הוא נמצא? בתוכנו, איפה הוא נמצא בפחד? בלב, זה הרגשות הלב, זה שמה, זה הפחד. והפחד זה כמו שהזכרנו את זה כמה פעמים, זה למעשה מהרגשות, העירות הנפולות, זה מהרגשות שבעצם באות מצד החלק הרע שבתוכנו, העץ הרע שבתוכנו. אמרנו, קראנו לזה, שלוש אבות נזיקין של עולם הרגש, שזה כעס והקפדה, פחדים וחרדות, עצבות ודיכאונות. יהודי לא אמור לא לפחד, לא לכעוס ולא להיות עצוב. יהודי זה שיא השמחה של הבריאה, זה שיא הביטחון של הבריאה. וגם יהודי זה הסובלן הכי גדול של הבריאה. אלא כל המידות האלה יורדות אלינו ללב כי זה גזרה מלמעלה. אדם נהיה עצוב, זה גזרו מלמעלה, בבית דין של מעלה. פלוני, בן פלוני שגר ברחוב זה וזה, בשעה 4 אחר הצהריים, עד 9 בערב, יהיה עצוב. אז יורד, פתאום יורד עצב, פתאום יורד עליו עצב, פתאום יורד עליו פחד, פתאום הוא כועס. זה, עכשיו, כל הרבנו אומר, המדמה, מה זה המדמה? המדמה, עוד מעט נראה את זה קצת יותר באיך זה פועל בדיוק, אבל המדמה זה שאדם משליך החוצה את הרגשות הפנימיות שלו. הוא מוצא בחוץ סיבות למה הוא עצוב, למה הוא כועס. מה זאת אומרת? הוא הכעיס אותי. למה אני כועס? כי הוא הכעיס אותי. לא, זה לא נכון. זה המדמה, זה בלבול דעת מאוד גדול. אתה כועס כי יש לך סיגים בלב, זאת אומרת, זה יצרה בלב, בגלל זה אתה כועס. רק מה, לא נעים כל כך, היצרה לא נותן לנו להיות אמיתיים ומדויקים בדבר, אז מה הוא עושה? מה הוא עושה היצרה? הוא משדה, זה תהליך, אתם נחקור קצת את התהליך הזה, אבל יש פה תהליך, שהוא נקרא התהליך של המדמה, משליחים הכל החוצה. מה זאת אומרת? אמר לי לפני כמה חודשים איזה בעל, היא אמר, היה זה בעיה של שלום בית, ברוך השם היא נפטרה, אבל הוא אמר לי, היא כועסת והיא אומרת שאני מכעיס אותה. אז אמרתי לו, זה המדמה, אנחנו משליחים החוצה בעצם את מה שקורה בתוכנו. וצריך לדעת, זה מה שרבנו אומר, השורש של הדבר, כי אדם לא עושה חשבון נפש עם עצמו. ואם נדייק בדברי רבנו, רבנו לא אומר על זה שיש לאדם יצרה, זה יורד על האדם. זה על זה שאדם לא עושה חשבון נפש עם עצמו. כי כמו שאמרנו, הזכרנו את זה כמה פעמים, העיקר זה לעשות חשבון נפש עם המציאות שלנו. לא לפחד. יש לנו יצרה, כי ככה נבראנו. השם ברא את העולם עם יצרה. מה אנחנו יכולים לעשות? יש איזה אחד הצדיקים, הרמד בלי כותר, שחוקרים את כל העניין של חטא, את האדם הראשון בעץ הדעת עוברה. אז אומר הרמד בלי, אבל יש שאלה קדומה, קודמת לכל. מה? למה בכלל הוא ברא את הדעת עוברה? בסדר, נשים את אדם הראשון במה שנשים אותו. אבל אחרי הכל, נורא לילה על בני אדם, הקדוש ברוך הוא ברא את הדעת. ויתר על כן, מה שכתוב בספרים הקדושים, רבנו ארי כותב בספר שנקרא ליקוטי תורה, זה פירושים על הפרשיות של, מרבנו ארי, ממש הדיבור הראשון בליקוטי תורה. בשורה הראשונה, השנייה הוא כותב את זה. אומר, ברגע שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו, ככה הוא כותב, מיד נגזר עליו שהוא יאכל ממנו.
וזה נורא עלילה על בני אדם. אז בעצם, מכל זה, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לשליחות. לכן, עיקר הנקודה, וזה מה שרבן אומר פה, עיקר העבודה הזה, לא על זה שיש לנו יצרה. זה שיש לנו יצרה זה בסדר, זה ככה נבראנו, זה השליחות שלנו לעולם הזה. לעסוק בתיקון של היצרה. ומה הרבן אומר, מה היסוד הראשון של התיקון של היצרה? זה העניין של המשפט. תהיה אמיתי עם עצמך, יש לך יצרה, יש לך שיגונות, יש לך בלבולים, אתה כעסן, אתה בעל גאווה, בסדר, אתה לא יחיד, זה בסדר, יש לך, תמיד יהיה לך חברים טובים בקהילה הזאת של הכעסנים, הבעלי גאווה, לכולנו יש את כל הדבר הזה. אבל הבן אומר, זה העניין של המשפט. המשפט זה להיות אמיתי. מה זה אמיתי? כן, אני כועס, אבא תעזור לי לא לכעוס. יש לי שיגעון של איזה תאווה, כן, יש לי שיגעון של תאווה, תעזור לי, תיקח ממני את הדבר הזה. להיות מאוד מאוד אמיתיים עם הקדוש ברוך הוא ולא לפחד, להפוך. שרבנו אומר שעל ידי שאדם שופט את עצמו, על ידי זה הוא מבטל את מידת העירה. מדוע? כשיש דין למטה, אין דין למעלה. כשלא דנים אותו למעלה, לא גוזרים שתרד עליו מידת העירה. ובאמת, בתור דברי רבנו, יש יסוד יותר כללי. כל מה שעובר עלינו, כל השליליות, כל הרגש השלילי, כל מה שעובר עלינו, על ידי המשפט אנחנו מבטלים את זה. כי כמו שאמרנו, כל התחושות הלא נעימות זה גזרה מלמעלה. זה גזרו עלינו מלמעלה, שנעבור ככה, שנחווה ככה, נרגיש ככה. ברגע שאנחנו עושים חשבון הנפש, אנחנו לאט לאט מבטלים את זה. אבל פה עוד נקודה בזה, יש דרגות בחשבון הנפש. מה הכוונה? קודם כל, כשאדם מתחיל בזה, זה כבר, הוא מתחיל ללכת בדרך האמת. אבל מה הכוונה דרגות? הכוונה, ככל שאדם ילך בזה וישתדל בזה, לאט לאט הוא ילמד להכיר את עצמו יותר ויותר בעומק. בהתחלה, יכול להיות שאדם יעשה חשבון נפש, ככה הוא יתרגל. מישהו מרגיז אותו, הוא מרביץ לו. אז הוא מתחיל להבין שלהרביץ זה לא טוב. הוא מתחיל להתחזק, אז הוא מתחיל להבין שלהרביץ זה לא טוב. ברגע שהוא יעשה את העבודה ויעבור זמן, הוא יגיע למצב שהוא יראה שגם לענות לו ולקלל אותו זה גם כן לא טוב. אחר כך, עם הזמן, הוא יתחיל לעשות כבר תשובה על עצם העובדה שהוא בכלל כועס בלב. הוא יתחיל להשיג שבעצם עצם ההרגשה של הכעס, הוא כבר, ברוך השם, יהודי עבד, כבר לא מרביץ, כבר לא עונה, לא מקלל, לא זה, ברוך השם, הוא באמת התקדמות גדולה. בשלב מסוים הוא יתחיל להרגיש כבר שעצם הכעס, צריך לעשות תשובה על עצם הכעס. לאט לאט ככה מעמיקים את זה, מעמיקים את זה, עד שצדיקים גדולים מאוד, הם היו מרגישים על תחושה הכי דקה, על תחושה הכי דקה, היה להם נב נשבר שכבר, הם היו מרגישים כאילו הם מורדים במלכות השם, בנקודה הזאת. זה העבודה, לכן העבודה של התשובה, של המשפט שרבנו אומר, זה עומק בתוך עומק. זה להיכנס כל פעם יותר ויותר לעומק הדבר, עד שיש שלב שאדם כבר מתחיל להשיג דברים אחרים לגמרי. אבל העבודה שלנו זה לדעת, יש לנו מידות לא טובות, יש לנו תאוות, יש לנו שיגונות, יש לנו דפוסי התנהגות שאנחנו צריכים לתקן אותם, והיסוד, ההתחלה של כל הדרך זה שאדם אמיתי עם עצמו ולא מכחיש. אם אנחנו נתבונן, כל אחד יתבונן בעצמו, אבל נשים לב, וזה העבודה של היצרה שבתוכנו על הנקודה הזאת, זה אדם, מצד היצרה אנחנו אומרים את זה, מצד היצרה, האדם מכחיש שהוא לא בסדר. לכן אנחנו רואים, הרבה פעמים אני רואה את זה בבעיות של שלום בית, או בין חברים, הכל מתפתח רק בגלל שאדם מכחיש. בסדר, טעית, עשית משהו לא בסדר, תגיד טעיתי, סליחה, טעיתי, אני אשתדל מכאן ואילך לא לעשות את זה, אבל ברגע שאדם אומר, לא טעיתי, כבר ראיתי כמה פצצות אטום שהתפוצצו בגלל זה, היית אומר טעיתי, וזהו, תמשיך הלאה, בסדר, זה לא בסדר, הנה, אתה מבין שזה לא בסדר, תגיד, אני אשתדל לאבא כבר לא להתנהג ככה, אתה לא יכול להבטיח, אבל אתה יכול להגיד, אני אשתדל לא להתנהג, הכל מסתדר, באמת הרבה פעמים, רק אדם מודה, ואומר, כן, טעיתי. אני בן אדם, אדם, זה המציאות שלנו. העבודה של היצר הרע, בנקודה הזאת של המשפט, זה הכחשה.
זאת אומרת, זה להכחיש שעשיתי משהו לא בסדר, או בכלל שיש בי משהו לא בסדר. לא, מצד היצרה אומר אדם, היצרה אומר לאדם, אתה מלאך. אין כזה דברים שהוא בא אליך בביקורת או בטענה, תדע לך, הוא פוגם בכל הבריאה. אתה חייב להילחב איתו עד הסוף. לפעמים, תלוי זה כבר עד כמה זה יצא, לפעמים זה להשמיד, להרוג ולאבד. אבל באמת הנקודת האמת היא בדיוק הפוכה. אבל מה, צריך לדעת, לא להתבייש בזה. מדוע? כי זה שיש לנו יצרה, ככה השם רצה שיהיה לנו יצרה, הוא שלח אותנו לעולם הזה, כדי לעבוד, כדי לתקן את זה. ואז רבנו אומר שלאט לאט, כפי עבודתו של האדם, כפי האמת שיש באדם, אז עמידת הדין למעלה מתחילה להיעלם. לכן זה לא שחור לבן, זה לא כפתור, יש מידת הדין, לא עושים הכפתור, אין מידת הדין. זה תהליך רוחני, זה תהליך רוחני שלפי העבודה שלנו. ככל שאנחנו זוכים יותר להיות בנקודת האמת, בדבר הזה, לאט לאט, הבתי דין למעלה לא צריכים לשבת עלינו. מדוע? מי שגורם שישבו עלינו זה היצרה, הוא בא ומקטרג. כמו שהגמרא אומרת, הוא יורד ומסית, הוא עולה ומקטרג, והוא יורד ולהניש. אבל ברגע שאדם הולך עם נקודת האמת, הוא עולה לקטרג. אז באים אומרים לו, מה יש לך להגיד על פלוני? הוא אומר, א', ב', ג'. מה אומרים לו? אתם יודעים מה אומרים לו בבתי דין של מעלה? זה שיחה בברסלב כל הדורות. הנקודה, אז מה אומרים לו למעלה? מה חידשת באלף בית ג'? הוא היה פה, והוא כבר התוודה על עוד שש דברים שהוא לא בסדר. מה חידשת בזה? מוצאים אותו החוצה, מסלקים את היצר הרע. הוא לא יכול לקטרג. אדם שעושה חשבון נפש, הוא לא, פשוט מנע את הקטרוג שלו. עכשיו, אחרי הכל הוא מלאך. כשאנחנו עושים חשבון נפש, מבחינת ידע אדם מרת נפשו, אנחנו יודעים יותר ממלאכים. אז אכן, בבית דין של מעלה, סתם מעלית, עלית לחינם. הוא בא והתוודע על הרבה יותר ממה שאתה אומר. זה מה שהזכרנו את זה, שכתוב בזוהר הקדוש, מישהו מרי דחוש בנה, זה מי שעושה את החשבון נפש, אז הזוהר כתוב, לעתיד לבוא, אחרי 120 שנה, אין שום בן דין שדן אותו, אלא הקדוש ברוך הוא דן אותו, הוא יוצא זכאי בדין. ככה כתוב בזוהר הקדוש. אז למעשה, מי שעושה חשבון נפש, למה שום בית דין לא יכול לדון אותו? בבית דין יושבים, יודעים. אבל יש דברים שרק אדם יודע בינו לבין קונו, רק אדם יודע איפה הוא נמצא. יבוא ויגיד לו, א', ב', ג', ד'. יגיד, מה, על מה אתם מדברים? מה חידשתם? זה מה שאתם יודעים להגיד עליי? אומרים לו, כן. אז הקדוש ברוך אומר, הם בכלל לא מכירים אותך, ואני מכיר אותך, בוא תעלה אליי, בוא אני אדון אותך. ואז הוא אומר לקדוש ברוך, אני הרבה יותר גרוע ממה שהם אמרו. אז הקדוש ברוך אומר, אני יודע, ועשית חשבון, אתה יודע את זה? אתה זכאי בדין. אתה יודע את הדבר הזה, אתה יצא זכאי בדין. זאת אומרת, שיש פה יסוד מאוד עמוק של מידת האמת, שאדם יהיה, זה מה שדוד המלך אומר בתהילים, אין ברוחו רמייה. אז כתוב במפרשים, מה הכוונה אין ברוחו רמייה? הוא לא מרמה את עצמו שהוא כבר תיקן את הכל ועשה תשובה, הוא יודע איפה שהוא נמצא, זה נקרא אין ברוחו רמייה. ואבוני לא חיסיתי, לא מכסה. אז לכן, לאט לאט, האדם, על ידי זה, למעשה, האדם מבטל את הגזרה של העירה שתרד עליו. אבל כמו שאמרנו, פה רבנו מדבר על העניין של העירה. אבל באמת, הדבר הולך על כל הרגשות השליליים. זה גם הולך על עצבות, זה הולך על דיכאונות, זה הולך על כעסים והקפדות. כי כל זה, זה גזרות מלמעלה. כשאדם עושה חשבון למטה, אין דין למעלה, אז ממילא לא יורד עליו הזה. ואז האדם בעצם, זה ההתקרבות לשם. מה האדם זוכה? לקרבת השם. מה זה קרבת השם? כתוב בספרים הקדושים, עוז וחדווה במקומו. מה זה עוז? עוז זה גבורה, חדווה זה שמחה. אז האדם לא מפחד מכלום, ואדם שמח. וכל, זה השורש למעשה של כל המהלכים שקורים לנו. ואז רבנו אומר, ממשיך ואומר, ושורש העירה הוא בדעת. כמו שכתוב בעץ חיים של רבנו ארי, מנצפח הוא בדעת זיר אנפין. וכמו שכתוב, אז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא, ועיקר הדעת הוא בלב. כמו שכתוב, ולא נתן לכם לב הדעת. גם שם עיקר העירה. פה קצת צריך להסביר מה שרבנו אומר, כי רבנו הביא למעשה מהקבלה, מהעץ חיים של רבנו ארי, הוא הביא איזה יסוד, הוא אמר את זה, וזה לא ברור מה הקשר, זה בהמשך הדברים. רבנו אומר, המנצפח
שורשם הוא בדעת. למעשה, יש פה יסוד גדול. האותיות בלשון הקודש, זה לא איזה, כידוע, זה לא הסכמה של בני אדם. הדיבור, לכן זה גם נקרא לשון הקודש. זה לא, שאר השפות בעצם התפתחו אצל העמים במשך הדורות. ידוע, יש שתי שורשים לשפות הגויות. שפות העמים זה הלטינית והארמית. יש גם במזרח, שזה עוד צד, אבל בכל המערב שורש השפות זה ארמית ולטינית, הם השפות הקדמוניות, משם התפתחו השפות. אבל הלשון הקודש זה למעשה זה לשון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כי כתוב בתורה ויאמר אלוקים יהי אור. שואלים את השאלה, באיזה שפה הוא אמר? הרי התורה אומרת שהוא אמר, אז הוא אמר. גם אם נגיד שיש בזה אין סוף סודות, אבל אין מקרא יוצא ידי מפשוטו. אז אם כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא אמר יהי אור, אז הקדוש ברוך הוא אמר יהי אור. אז שואלים את השאלה, באיזה שפה הוא אמר את זה? כמובן, בלשון הקודש הוא אמר את זה. בגלל שהשפה שלנו זה בעצם חוכמה ואור אלוקי, לכן יש בשפה שלנו הרבה מאוד תורות, הרבה מאוד תורות, ויש יותר תורות באותיות ובאופני האותיות מאשר במילים. רבנו אומר שאני גיליתי קצת את התורה שהשגתי באותיות, עוד לא התחלתי לגלות. הוא גילה קצת, אבל מעט מאוד. ורבנו הרי גם גילה קצת מהסודות של האותיות, והאותיות הסופיות, לפני זה, כל אות בעצם מרמזת על מהלך רוחני שלם, מאין סוף עד אלינו, כל אות, ויש בזה תורות וחוכמות וסודות עד אין סוף בעניין הזה. אחד הדברים שכתוב בזוהר הקדוש ובכתבי רבנו הארי, ועל זה יש עריכות גדולה, שהאותיות הסופיות מנצפח הן האותיות שמרמזות על הגבורות. הגבורות זה בעצם מידת העירה, זה הרוחניות של מידת העירה, ויש מנצפח, שזה בעצם הגבורות והעירה, בשורשם שבדעת, ויש השתלשלות שלהם אלינו. כשהן משתלשלות אלינו, אנחנו מקלקלים אותם. מה זאת אומרת מקלקלים אותם? זה העירות הנפולות. על ידי האבונות, אז אדם מקלקל את האותיות. הקלקול האותיות, הכוונה שהן לא מאירות כפי שהן מאירות כשהן נמצאות במקום המתוקן שלהן. למעשה כל מה שדיברנו על העירות הנפולות, זה הכל התורה של המנצפח. זה הכל נמצא בתוך המנצפח. אז רבנו מביא בשם רבנו הארי, ששורש האותיות מנצפח נמצא בדעת דזיר אנפין, זה הכוונה בדעת שלנו. כשאנחנו מעלים את העירות הנפולות על ידי מה שרבנו אמר, על ידי חשבון הנפש, אנחנו זוכים לקבל את הערת המנצפח, לקבל את הערת הגבורות בשורשם העליון. ואז רבנו אומר, ואז זוכה האדם ליראת הרוממות. מה זה יראת הרוממות? יראת הרוממות, על פי הסוד, זה אותיות מנצפח מהירות כפי שהן בשורש. זה הכוונה על פי הסוד. איך זה מצטייר אצלנו? שאדם מרגיש יראה וחיבור מאוד מאוד גדול לקדוש ברוך הוא. יראת הרוממות זה מידה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. כתוב בספרים הקדושים שהיא אפילו יותר גבוהה מאהבת השם, יראת הרוממות. זה שאדם מרגיש, מרוב ההרגשה של גדולת השם, הוא מרגיש בושה. והבושה הזאת הוא רוצה לסגת אחורנית, כי הוא מתבייש. והנסיגה האחורנית היא מיד עושה כלים לקבל השגות מאוד גבוהות. לכן, יראת הרוממות זה מידה מאוד גבוהה, זה הבושה שהאדם מרגיש מהקדוש ברוך הוא. הוא לא מפחד, יראת הרוממות זה לא מפחד שהקדוש ברוך הוא יעניש אותו, זה הנקודה של יראת הרוממות. הוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא כל כך גדול, כל כך טוב, והוא נותן לי כל כך הרבה, אז הוא מרגיש בושה. והבושה, ברגע שאדם מרגיש את הבושה, מיד נעשה אצל האדם כלי לקבל עוד ועוד השגות. זה גם בגן עדן זה הולך ככה. ופתאום מתגלה איזה אור גדול של משיגים בגדולת השם, זה גורם לבושה, ואדם נסוג אחורנית מהבושה. אדם נסוג אחורנית, ואז מיד הוא מקבל עוד ועוד השגות. ככה זה הולך בגן עדן. אז הבן אומר שבחינה כזאת יש גם פה. יש בחינה את זאת. ומה אדם משיג? אז אמרנו, על ידי המשפט אדם מלא את
יראות לשורשם, ושורשם זה בעירת הרוממות, זה נקרא שהאותיות מצפח מהירות מהדעת אל הלב של האדם. אז הבן אומר, ועל ידי זה זוכה להשגת התורה. כמו שכתוב, אני חוכמה שכנתי עורמה. שהתורה שוכנת אצל אדם שנקרא בר דעת. ויש שתי בחינות בתורה, בחינת נגלה ובחינת נסתר, ולבחינת נסתר אינו זוכה אלא לעתיד לבוא. אבל בזה העולם זוכה לבחינת נסתר על ידי תפילה במסירות נפש, ולתפילה זוכה על ידי התורה שבנגלה. פה רבנו אומר, למעשה זה הוא מתקדם עוד שלב. רבנו אומר שעל ידי שאדם זכה לתקן את היראה, לפי כל הדרך שהוא אמר לנו פה, על ידי משפט, אז אדם מתקן את היראה, ואז שהוא מעלה את היראה לשורשה, הוא זוכה להשיג את יראת הרוממות. כי היראה לא מתבטלת, אלא היא מגיעה למקום הנכון שלה. ואז אדם זוכה ליראה את השם הנכבד, זה יראת הרוממות. ומיד על ידי זה, כפי שאדם זוכה ליראת הרוממות, ככה מתגלית לאדם התורה. פה קצת ניגע, ניכנס קצת פנימה איך הדברים פועלים בתוכנו. איך בעצם זה נפעל בתוכנו. היסוד של הדברים כתוב בכמה ספרים, אבל אחד מהצדיקים שעשה סדר בכל הדבר הזה, זה המלבים. וזה מעניין, זה חלק מדבריו, זה בפרשת השבוע, פרשת תרומה, יש למלבים בפרשת תרומה מאמר שנקרא רמזי המשכן. הוא מסביר איך המשכן בנוי כנגד העולמות וכנגד האדם. זה מאמר מאוד, זה מאוד יפה, מי שיכול זה טוב ללמוד את זה, את המאמר הזה. אז המלבים כותב שם, הוא נוגע בשאלה, שלכאורה יש במחשבה של האדם שתי כוחות, שהם נקראים חוכמה ובינה. ידוע שהבינה זה כוח המחשבה, זה ודאי שזה כוח המחשבה הבינה. שם הוא שואל את השאלה, מדוע כתוב בזוהר הקדוש ובעוד ספרים, בינה ליבה. כתוב שם שהבינה זה בעצם זה כוח הלב. עכשיו אנחנו יודעים שהבינה זה לא כוח הלב, זה כוח המחשבה. מדוע כתוב את העניין של בינה ליבה? אז הוא מסביר שהמושג הזה בינה ליבה, הכוונה, הקשר בין הלב למחשבה. הבינה בעצם מקשרת בין הלב למחשבה. ואז אומר המלבים שעולים עדים דקים מהלב אל המוח. העדים הדקים בעצם זה ההשפעה הדדית בין המחשבה לבין ההרגשה של האדם. אנחנו רואים שהרגשות משפיעות על המחשבות, ומחשבות משפיעות על הרגשות שלנו. ובאמת השאלה איך זה בנוי, איך זה? אז מסביר המלבים, זה עדים דקים. זה דבר רוחני, ומה שאדם מרגיש עולה לבינה. פה נתבונה קצת, זה כתוב בכמה ספרים, אנחנו קצת אומרים סיכום של כמה ספרים. גם המלבים כותב, זה קצת מרחיבים על דבריו. שבכוח המחשבה, יש את החוכמה ואת הבינה. והרבה פעמים שואלים, מה ההבדל בין החוכמה? אנחנו רואים שהמחשבה היא אחת. מה זאת אומרת זה? גם המוח באמת מתחלק למוח ימני ומוח שמאלי. יש גם מוח אחורי, אמצעי. ברפואה, אנחנו רואים את זה מהרפואה. יש מוח אמצעי שהוא למעשה המחבר ומקשר בין המחשבות לבין הלב. אבל למה צריך להיות בעצם שתי כוחות במחשבה? אחד זה חוכמה ואחד זה בינה. אז מובא שכל הולדה חייבת תמיד להיות משתי בחינות. החוכמה, סגולתה של החוכמה זה לקבל מלמעלה. יש אור שיורד לעולם. הכוח של החוכמה הוא מקבל את זה. אבל החוכמה מקבלת את זה בהבנה מאוד דקה. זה עדיין לא מתפרש אצל האדם, רק יש ספרים שקודמים את זה כמעין הברק, פתאום אדם מבין משהו. כשהוא הבין משהו, הוא מרגיש שהוא הבין פה משהו, אבל הוא עוד לא יודע אפילו מה בדיוק הוא הבין. ואז הכוח של הבינה, הוא מרחיב את הדבר הזה, ובונה מזה בניין שלם של ההבנה. לכן, הבינה בלי החוכמה, אין לה על מה לעבוד, כי החוכמה היא מזינה את הבינה. אבל מי שמאבד את זה, ובונה מזה בעצם בניין הבנה שלם, זה כוח הבינה. זה העניין של האיחוד שנקרא חוכמה ובינה. למעשה, זה כתוב בספרים, אפשר לראות את זה ממש מבשרנו, נחזה אלוקה, שכל זה ממש בהולדה. האיש נותן בעצם טיפה.
וכל הולד נוצר אצל האישה, לא אצל האיש. האישה לא יכולה להוליד בלי האיש. האיש לא יכול להוליד, לא יכול לעשות שום דבר בלי האישה. זה הקשר בעצם בין החוכמה לבינה. הקשר בין החוכמה לבינה זה הבחינה הזאת. זאת אומרת, ביכולת החוכמה זה להשיג את ההתנוצצות, או את הגרעין הראשון של ההבנה, והבינה שבתוכנו, זה המוח השמאלי, הוא בונה. זה לכן גם בינה זה מלשון בניין. הוא בונה פה בעצם קומה או בניין ההבנה, ההבנה. איפה נכנס פה עניין של הלב? איפה נכנס פה? הלב, כמו שהמלבים כותב, הלב מעלה רגשות אל הבינה, הוא מעלה עדים אל הבינה. כאשר הוא מעלה עדים אחורים, ועדים אחורים זה רגשות שליליים וזה תאוות. הוא מעלה עדים אחורים אל הבינה, מה קורה לבינה? היא מתעסקת עם הרגשות, עם העדים האלה שעכשיו הלב אליה, והיא מפנה עורף אל בעלה האמיתי, לחוכמה. כי לא אומרת, עזב אותי, אני כרגע קשורה, אני כועסת על מישהו, כרגע אני עסוקה במחשבת הכעס. אני לא פנויה עכשיו לקבל בעצם, אם יש לך אורות, אני לא פנויה לקבל עכשיו מההשגות שלך. ואז אין חיבור בין החוכמה ולבינה, וכל המחשבה של אדם נשארת פה בעולם הזה, ברגשות, למשל שיש לבן אדם איזה תאווה, אלא איזה הוגה, איזה הוגת קצפת שהגיעה משוויץ חדשה. אז מה זה עושה? הרצון בלב לדבר הזה מעלה עדים אל הבינה. הבינה עוסקת עכשיו, ולא ימוש הדבר מפיך ומפי מחשבתך. 24 שעות, האדם עסוק עכשיו בתוך ההוגת קצפת, הוא מנתח אותה, הוא מתבונן בחלקים שמרכיבים אותה, הוא כבר הפך להיות מהנדס מזון של הדבר הזה. כל המחשבה נמצאת בדבר הזה. כל העדים, ברגע שהם באים ממקום שלילי, הם בעצם מעסיקים את הבינה. הבינה לא מקבלת מהחוכמה, לא יכולה, היא לא פנויה לעסוק בזה. כשאדם, זה מה שרבנו אומר, שמעלים את הרגשות שבלב. פה בתורה הזאת רבנו מדבר על היראה. מעלים את היראה לשורשה, אז הבינה לא עוסקת עכשיו ביראות הנפולות. היא פנויה. היא פנויה. על ידי זה בעצם היא מכינה את עצמה. זה הכל בתוכנו, כן? הבינה מכינה את עצמה לקבל הערה מהחוכמה. ואז נעשה איחוד של חוכמה ובינה, מתחיל להיבנות בתוך האדם השגות וההבנות של תורה, של אמונה, של יראת שמיים. כל זה נעשה מהאיחוד של חוכמה ובינה. צדיקים גדולים יודעים, הם היו מפחדים מכל התחברות שלילית לעולם הזה. מדוע? הם היו מפחדים שהעדים האלה יסיחו את דעתם מהאמת. באמת, זו מלחמה מאוד גדולה. זה כמו שפה רבנו אומר, לא לפחד משום דבר. מהעולם הזה, לא לפחד משום דבר. ודאי זו עבודה של שנים להגיע למדרגה הזאת. אבל ככל שהאדם זוכה להעלות את החלקים השליליים שבלב, שזה רגשות שליליים וזה תאוות של העולם הזה, הם אלה שמעלים את העדים, את העדים לבינה, וככל שאדם זוכה לזכך אותם. החלק הטוב, רגשות חיוביים, ושליטה ותיקון התאוות והמידות, מה הם עושים? הם עושים שקט ומנוחת הנפש לבינה. ברגע שיש לה את השלווה ואת המנוחת הנפש שלה, היא מפנה את מבטה לחוכמה, ממש כסוד הקרובים על הארון, שהיו מפנים את מבטם, כי הקרובים פועלים מאיתנו, בעצם מנשמות ישראל הם פועלים, הקרובים. לכן יש איחוד שזה נקרא איחוד של חוכמה ובינה בתוך האדם עצמו, וזה כל ההשגות. אז רבנו אומר, לכן רבנו אומר, כשמעלה את העירה לשורשה זוכה להשגות התורה. זה מה שרבנו התכוון פה. שאז נעשה בתוך האדם את האיחוד הזה, ואדם יכול להתבונן, וההתבוננות שלנו באמת היא אינסופית. ככל שאדם יותר מזכך את עצמו, כך אדם זוכה להשיג יותר ויותר. הבן אומר, ועל ידי זה אדם זוכה להשגת התורה שבנגלה. זאת אומרת, זה פשט התורה, פשט התורה. אבל, הבן אומר, אבל להשגת הסודות של התורה זה על ידי תפילה במסירות נפש. פה רוצה להבין, מדוע ומה פועל את העניין של התפילה במסירות נפש, שההשגות יהיו מבחינת הסודות של התורה. למה זה פועל בצורה כזאת? אז רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, גם הביאור הליקוטים, הם מסבירים שתפילה במסירות נפש, כל המהות שלה
זה בעצם ביטול, זה ענווה ושפלות. זה כשאדם זוכה, כדי לזכות לתפילה במסירות נפש, נכון שיש עבודה חיצונית על תפילה במסירות נפש, שאדם משתדל מאוד מאוד לכוון. זה טוב, זה לא שזה לא טוב, אבל זה לא הפנימיות של עבודה, של תפילה במסירות נפש. הפנימיות של תפילה במסירות נפש זה שככל שאדם זוכה להשיג כמה הוא צריך את הקדוש ברוך הוא, כמה הוא תלוי בקדוש ברוך הוא. כי הדמיון זה עוד שלב בעצם בתשובה ובתיקון. אחד מהדמיונות הכי גדולים זה שאנחנו מרגישים בעצם, ברור שאנחנו מסתדרים, כן. למה אנחנו מתפללים שחרית, למה עושים, אומרים תיקון הכללי ועושים התבודדות? כי רבנו ציווה, או התורה ציוותה, או חזל ציוו, לא משנה. אז אנחנו עושים את זה. אבל באמת, זה לא המקום המתוקן, האמיתי, הפנימי של התפילה. המקום הפנימי של התפילה זה שאדם יודע, בלי תפילה, אני לא יכול לעשות תנועה אחת בעולם הזה. זה, כי אני לא יכול לדעת מה, כל שנייה מה הולך לקרות. וזה נקרא ענווה וביטול. ענווה וביטול זה בעצם השגה. זה השגה מאוד גבוהה, עד כמה האדם מרגיש שהוא צריך את הקדוש ברוך הוא. זה שאנחנו לא מרגישים שאנחנו צריכים את הקדוש ברוך הוא, זה אחד מבחינות המדמה. אחד הבחינות השורשיות של העניין של המדמה, שנדמה לנו שאנחנו פחות או יותר מסתדרים בעולם הזה. קודם כל מתפללים, כי יש מצווה. כתוב בשולחן ערוך שצריך להתפלל, ואנחנו לא רוצים לעבור על השולחן ערוך, אז הולכים להתפלל שחרית, גם מנחה. ואם אנחנו מקורבים לרבנו, רבנו אמר לעשות שעה התבודדות, אנחנו עושים שעה התבודדות. אנחנו לא מזלזלים בזה, זה גם דבר גדול מאוד שאדם עושה את זה, אבל זה לא הפנימיות של עבודת התפילה. יש מעשה שהיה לפרי הארץ, פעם לפני שנים סיפרנו את זה, שכשפרי הארץ, הוא היה בעלייה החסידית הראשונה לארץ ישראל, בשעה שהוא היה מאוד, שהוא היה מתעמק במשהו, העולם היה מתבטל בזמן ההתעמקות של, העמקות שלו. ויום אחד הוא הלך על האונייה, הלוך חזור על הסיפון, והיה שם חתיכת עץ שבלטה מחוץ לסיפון החוצה. והוא מרוב שהוא היה בעמקות, הוא לא שם לב, הוא עלה לחתיכת עץ הזאת, ואז פתאום הוא שם לב שהוא זה, הוא בין 5-10 מטר רחוק מהסיפון. עכשיו, תנועה הכי קטנה באונייה, אין שם שום גדר, אין שם שום דבר, זה תנועה הכי קטנה, והוא זה. לרגע, ככה הוא סיפר, לרגע אחד הוא נבעל. שהוא ראה את זה, הוא נבעל. אבל צדיקים, ברגע שהם נבעלים, הם אומרים, השם, מה אתה רוצה? למה אתה עשית, אין עוד מלבדך, למה הבאת אותי לפה? ואז הוא כתב שברגע שהיה שם, פתאום הוא הבין שהקדוש ברוך הוא מלמד אותו עכשיו לימוד מאוד גדול. שהוא אומר שאני בבית, באים אליי תלמידים וחסידים, אנחנו מתפללים, לומדים ביחד, ואני הולך בבית, אני לא מרגיש שעכשיו תנועה הכי קטנה יכולה להפוך את הבית. אני לא חי בתחושה הזאת. עכשיו אני מרגיש כמה אני צריך את הרחמים של הקדוש ברוך הוא, שלא יבוא איזה גל, תנועה אחר ואני מתחלק וזהו, לא יודע לשחות לו לעבוד פה בים. אז ממש הוא הבין שכמו שהוא מרגיש כמה הוא צריך את החסד של הקדוש ברוך הוא, את הסייעתא דשמיא, עכשיו על האונייה, ככה אני צריך גם שאני נמצא בבית, שבאים אליי חסידים, ואני אומר להם דברי תורה, אנחנו מתפללים, והיה בעל השגה עצום בפרי הארץ. עם כל זה, אחר כך הוא היה כותב על התורות שלו, זה ידוע, הוא חתם על כל התורות שלו, השפל באמת. מה זה השפל באמת? השפל יודע כל רגע אני נמצא על הקרש הזה, אם הקדוש ברוך הוא לא יחזיק אותי, אם הקדוש ברוך הוא לא שומר עליי, אז אני ברגע אחד הולך לאיבוד, כל שנייה הוא ירגיש את זה. זה מה שאמר, ואז הוא הבין מה הכוונה שאנחנו מברכים בבוקר, רוקה הארץ על המים. צריך לדעת, כל הארץ זה על מים, זה כמו חתיכת העץ. הקדוש ברוך הוא לא שומר עלינו, אנחנו שנייה אחת מי יודע לאן בן אדם אף. עכשיו זה לא חייב להיות רעידת אדמה כפשוטו, יכול להיות, אבל יכול להיות גם רעידת אדמה רוחנית. אפשר לקחת את הבן אדם וברגע אחד לזרוק אותו לצד השני של כדור הארץ, והוא לא, הוא לא, הוא לא ידע בכלל איך הוא מגיע, ורואים עכשיו שלפעמים זה קורה, אז רואים את הדברים האלה. אז זה, אז אמר לי לפני שנים, האדמו"ר מפוריסוב, שכמובן שהשורש של העבודה הזאת זה דוד המלך, לכן הוא אומר בתהילים, תחת אהבתי הסתנוני ואני תפילה. מה הכוונה ואני תפילה? הוא שאל אותי, האדמו"ר שאל אותי, למה דוד המלך, מה היינו מצפים שדוד יכתוב? ואני מתפלל. מה זה ואני תפילה? תפילה זה שם עצם. אז אמר שדוד המלך כבר השיג
את ההכנעה, את הביטול לקדוש ברוך הוא, בעומק כל כך גדול בנפש, שגם כשהוא לא היה מתפלל, הוא יודע כל רגע ורגע שהקדוש ברוך הוא מחזיק אותו. הנשמה שלו כבר מתפללת כל רגע, גם אם זה. זה למעשה, זה מה שרבנו אומר, זה נקרא התפילה במסירות נפש. זה הביאור הליקוטים, עוד המפרשים מסבירים את זה, את הנקודה הזאת, הפנימיות של תפילה במסירות נפש, זה למעשה הזה הביטול. כמה אדם מרגיש שהוא זקוק לקדוש ברוך הוא. העבודה החיצונית של תפילה במסירות נפש, וזה עיקר מה שאנחנו גם צריכים לעשות. והרבנו אומר, מה עיקר עבודת התפילה? של לקשר את המחשבה עם המילים שאנחנו אומרים. כי אדם יכול להוציא, הרוב הפעמים זה קורה, אדם אומר את הטקסט של התפילה, הוא בכלל לא חושב על מה שהוא אומר. זה פעמיים, שלוש, לזכור בתפילת 18, שאנחנו נמצאים בתור תפילת 18, זה אפשר, מי שיש לו שלוש פעמים בתפילת 18, שיגיד, שנשלח אליו זה, שיעשה פדיונות. אנחנו רואים שהעבודה, היסודית של התפילה זה לחשוב על מה שאנחנו אומרים, שנזכור בכלל שאנחנו מדברים עם בורא עולם, מה אנחנו אומרים, לחשוב קצת מה אנחנו מבקשים ממנו, מה אנחנו מודים לו, לא משנה, שהמחשבה תהיה קשורה עם הדיבור, זה עבודה אחת. והעבודה הפנימית זה שאדם יודע ומרגיש, משיב אל הלב, כמה הוא צריך את הקדוש ברוך הוא, כמה הוא תלוי בקדוש ברוך הוא. ואז רבן אומר, על ידי הבחינה של, שזה נקרא ענווה, זה עיקר הנקודה של ענווה ושפלות, אז האדם זוכר גם להשיג את נסתרות התורה. ובאמת, הרי לפי מה שאמרנו קודם, אמרנו שזה תיקון הלב, רבן אומר, על ידי תיקון הלב, מעלים את המידות, אז אנחנו זוכרים להשגת התורה. כמו הרבן אמר, על ידי תיקון היראה, זוכרים להשגה של התורה, והרבן אומר, זה השגת התורה שבנגלה. והשגת התורה שבנסתר זה על ידי תפילה במסירות נפש. ובאמת, זה המשך של אותו מהלך שרבנו התחיל קודם. כי אמרנו קודם דיברנו על המידות הגלויות, הידועות לנו שנפלו. כמו שרבנו אומר בתורה הזאת, כגון יראות נפולות. המקביל אליהם זה האהבות נפולות. את כל זה צריך לעלות לשורשם, לפי הדרך שרבנו אמר, שזה העניין של החשבון הנפש, המשפט. ובאמת, גם העניין של הנבא ושפלות זה גם לתקן את הלב. אבל זה תיקון יותר דק בלב. זה תיקון מאוד מאוד דק בלב, שבכל הנשמות נכנס מבחינת נפרדות, וכוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, וזה מחטא אדם הראשון נכנס לתוכנו. זה, בתוך הנפש שלנו זה נכנס בתוך בתוכנו הבחינה הזאת, ולתקן את זה, זה מה שרבנו אומר את זה בכמה תורות רבנו אומר, הצדיקים עסקו בעצם בתיקון הנפרדות שנמשכת מחטא אדם הראשון. זה המשחא דחביא. הדקות של המשחא דחביא זה שאדם נפרד. זאת אומרת, יש בחינה של צדיקים, עובדי השם, הם עובדים את השם. אבל באמת הפנימית שלהם, מי עובד את השם? הם עובדים את השם. אבל המדרגה שמעבר לזה, זה שכביכול השם עובד את עצמו. ואז הם משיגים בעצם את ההתבטלות, הם משיגים את הנקודה של ההתבטלות לקדוש ברוך הוא. ובאמת, זה עבודה, להגיד את זה, זה קל להגיד את זה. אבל להשיג את זה, זה עבודה של כל החיים. זה מה שרבנו אומר בתורה נ"ב, הנאור בלילה, שאחרי שתיקן את כל המידות ואת כל התאוות והתבודד הרבה, רבנו אומר חודשים, הלך על כל מידה, זאת אומרת, זו עבודה של שנים, אז רבנו מסיים את זה ואומר, ועדיין נשאר לו משהו, ועכשיו התבודד הרבה על המשהו. המשהו זה נקודת הנפרדות, זה, שיש בתוכנו. אז בתורה נ"ב רבנו אומר, למעשה, על ידי התבודדות משיגים את התיקון של זה. פה רבנו אומר, על ידי תפילה במסירות נפש. בתורה ו' רבנו אומר, על ידי ישמע בזיונו אדום וישתוק. כי הנקודה הזאת זה הרבה עצות. זה לא דרך אחת להגיע אל הנקודה הזאת. זה מהלך שלם של החיים, בעצם להגיע לבירור שאדם מתחיל יותר ויותר לזהות בתוכו את את הנפרדות מהקדוש ברוך הוא. בתורה ו', מה שרבן אומר, על הנקודה הזאת, ישמע בזיונו אדום וישתוק, אז פה זה עבודה של כל החיים.
כל אחד מאיתנו, זה צריך להתבונן תמיד, שמבזים אותו, לא משנה, בכל מיני אופנים. הביזיונות באים בכל מיני אופנים אלינו, שאדם יתבונן בהתעוררות שיש לו בלב. זאת, למשל, איך הוא דן את מי שביזה אותו למיטה. זה לא שהוא הולך להרוג אותו. יש שיטת חיסול בברסלב, זה על ידי התבודדות, הקפדות ודינים מתעוררים בתוכו. לשים לב שמעשה כל כעס או פחד, למעשה זה הנפרדות. אם נתבונן בזה, ניקח את זה לעבודה. קודם כל צריך לדעת, זה קיים בכולנו, ברור שזה קיים בכולנו. וכשקורה הדבר, לקחת את זה להתבונן, מה השם מלמד אותי בתוך הדבר הזה. על פי מה שכתוב בזוהר הקדוש, עיקר השלמות של האדם זה שאת כל מאורעות החיים שלו ייקח את זה להתבוננות. זה, איפה רואים את זה? הזכרנו את זה כמדומני, מה שכתוב בפרשת וישב, הזוהר שם מביא את הסיפור שהיה בין שמי בן גרה לדוד, וקלה לו כלל נמרצת, ויעפר אפר. אז אומר הזוהר, בפסוק כתוב ויעפר אפר, ויעפר בעין, לא בזה. והזוהר אומר, מה זה ויעפר אפר? אחרי ששמי בן גרה קלה לדוד, הוא לקח חול ואבנים וזרק על דוד המלך. אומר הזוהר, אני לא זוכר בזוהר, הלשון של הזוהר, אחד המפרשים אומר, ודוד המלך אמר, קיבל בשמחה את האבנים ואת החול שהוא זרק עליו. וזה אמר לו השם, אמר לו כלל. אולי את השיא הצער והביזיון, אולי את זה למעלה, וזה מבחינה ישמעת ביזיונו וידום וישתוק. וחז"ל אומרים, שעל ידי זה צריכה להיות רגל רביעית של המרכבה. זאת אומרת, השלמות של כל העבודה שלו, כל החיים הייתה בנקודה הזאת. פה רוצים להגיד איזו נקודה, שלפני כמה זמן, אני זכרתי שבהרבה ספרים זה מובא בשם חז"ל. שהוא זכה להיות רגל רביעית כתוצאה מהדבר הזה. היום, אבל מה, לא ראיתי את חז"ל עצמו. אז רציתי לראות איפה זה כתוב בחז"ל. אז היום, ברור השם, זה לא צריכים להיות חכם גדול, רק צריך לדעת איך להפעיל את תוכנת אוצר החוכמה. זה עזרה לדור שלנו. אז ראיתי הרבה, עשרות ספרים שמביאים את זה בשם חז"ל. זה גדולי עולם, אומרים את זה. לא מצאתי חז"ל. לא מצאתי זה חז"ל. עד שראיתי איזה ספר, שכחתי את המחבר, אחד האחרונים כותב, ולא מצאתי בכל חז"ל איכן הם אומרים את הדבר הזה. אז כנראה שהיה איזה מדרש, כי זה גדולי עולם מביאים את זה בשם חז"ל. ראשונים ואחרונים מביאים את הנקודה בשם חז"ל. כנראה שהיה להם איזה מדרש, אבל המדרש באמת לא קיים בידינו. זה להעלות את הבחינה שבלב, את הבחינה, לא יודעת מה, של הפירוד. כשזוכים לעלות את הבחינה של הפירוד, אז אדם זוכה לסודות התורה. זה הבחינה של תיקון של סודות התורה. אז כמו שרבנו אומר, או שזה אדם מוסר נפש על נקודת התפילה, או החשבון נפש בהתבודדות, תורה נ"ב, או שזה הכי מצוי בינינו, זה ישמע ביזיונו ידום וישתוק. עכשיו, ישמע ביזיונו ידום וישתוק, זה לאו דווקא שמבזים אותנו, אלא זה כל התעוררות, המידות, הרגשות השליליים בתוכנו, לקחת את זה לנקודה של התבוננות. זה לא משנה שם מי ביזה אותנו. יכול להיות איזה חתול שביזה אותנו. לא ידענו שזה חתול, שמענו רעשים, חשבנו שזה דוב. כמו שאמר לי, ידיד טוב, זה אלפי שנים. הוא היה ביער בבן שמן. והיינו שם הרבה מתבודדים, הוא אמר לי, ודאי שראיתי דובים. אז זה צללים או זה, כן שם דובים ביער בן שמן, לא צריך איזה. אז לפעמים זה משהו, כל זה, כל הרגשות השליליים, התאוות, הבלבולים שעוברים עלינו, זה תמיד צריך להתבונן מאת השם. השם שלח לנו את זה, ונתבונן בזה, מה אנחנו צריכים לתקן בזה. העיקר התיקון זה שאדם יזהה שיש בתוכו רגש שלילי. עצם העובדה שאדם יזהה את זה, אחר כך הוא אומר, השם תעזור לי, תיקח ממני את זה. אדם מודה על האמת שיש לו רגש שלילי, רגש שלילי זה הכוונה, זה סותר את האמונה. אז
זה התיקון של זה, ואז אנחנו מעלים, מתקנים את המידות שיש לנו בלב, שכל התורה הזאת בעצם זה תיקון הלב, מה שרבנו. רבנו הלך פה בעניין של עירה. כמו שאמרנו קודם, זה לא רק העירה, באמת כל החירות שיש לנו בלב, על ידי משפט, שאנחנו שופטים את עצמנו, ומתפללים על זה, ומודים על האמת, לאט לאט אנחנו מסלקים, דוחים מתוך הלב שלנו את הרגשות השליליים, ואז ממילא מתגלים התורה מתחילה להתגלות לאדם על ידי האיחוד שנעשה בתוכו, שנקרא חוכמה ובינה. כי החוכמה כל הזמן מקבלת אור, רק אין לה מה לעשות עם זה. אם הבינה לא מקבלת את זה, אין לה מה לעשות. וכמו שהיה בגישה של שידוך, ובאמת הוא מאוד רצה, אבל היא לא רוצה. מה הוא יכול לעשות? הוא צריך ללכת. אז החוכמה הולכת. אין ברירה. אז זה מה שקורה. אז הנקודה הזאת, בלשון חזל זה נקרא זביחת היצר. נגיד לסיום, נגיד איזה נקודה מפרשת שבוע שקשורה לכל המהלך הזה. כתוב בספרים, זה דבר ידוע, שהמשכן הוא כנגד כל העולמות, כנגד כל התיקונים. והרבה זה כתוב שכל פרט במשכן זה אין סוף סודות יש בדבר הזה. אחד הדברים, אם נתבונן, המשכן היה מחולק בכללות לשתי חלקים. האוהל, אוהל מועד, והחצר. ואם נשים לב למרכיבים, איך בנו, זה שונה מה שהיה בתוך האוהל, מה שהיה מחוץ לאוהל. באחד הדברים שזה שונה, זה בעניין של המתכות. זהב וכסף, הכלים הפנימיים של אוהל מועד, עשו אותם מזהב וכסף. מזבח הזהב, קטורת, מנורת הזהב. אין נחושת בתוך האוהל. בחצר אין זהב וכסף ויש נחושת. כל הבחינה הזאת זה מרמז שהזהב וכסף זה כנגד העבודה הפנימית, והנחושת מרמזת על כנגד העבודה החיצונית. יש הרבה להסתכל על החיצונית והפנימיות. המזבח החיצון זה במזבח העולה, מזבח הקורבנות, הוא היה עשוי מנחושת. ואילו המזבח הפנימי של הקטורת היה עשוי מזהב. הבחינה של העבודה החיצונית שהיא כנגד המזבח, זה העבודה כנגד היצר הרע. לכן הקורבנות הם מרמזים, וזה שורשם גם, על הנפש הבהמית שיש בתוכנו, ועל ידי עבודת הקורבנות היה נמשך תיקון לנפש הבהמית שבתוכנו. לכן חז"ל אומרים שאדם היה מביא קורבן, היה מערר בתשובה, כך ראוי לעשות לי. למה? כי זה כנגד התיקון של הנפש הבהמית שבתוכנו. הנפש הבהמית זה כללות הרצונות של העולם הזה, כללות הרצונות של הפירוד. ואילו זהב וכסף, זה העבודה הפנימית, זה התגלות האור האלוקי בתוכנו. כי זהב וכסף זה נקרא חסדים וגבורות, וחסדים וגבורות זה אהבה ויראה, שבפנימיות אהבה ויראה זה אהבת השם ויראת השם. אז היה מתגלה. אז עבודה חיצונית היא נקראת כנגד היצרה, תחיית היצרה מתוכנו. העבודה הפנימית זה דבקות, זה לקבל את האור האלוקי. זה אחד החילוקים בין האוהל מועד לבין החצר של האוהל מועד. זה, ועל האוהל היה בחינה של יריות. היה ארבע יריות או שלוש יריות, זה מחלוקת בחז"ל. זה שלוש יריות, והעירייה העליונה, לפי כולם, העירייה העליונה הייתה עירייה של התחשים. חז"ל אומרים שזה חיה שנבראה לצורך המשכן. היריות על המשכן הם מרמזים על אורות המקיפים. מה הכוונה? שכל דבר שמתגלה בעולם מצד הקדושה, קודם לכן הוא לא מגיע מיד, אלא יש השתלשלות. ככה שהם ברא את העולמות. הוא ברא את העולמות בהשתלשלות. לפני שזה מגיע אלינו, זה נקרא בבחינת מקיפים. אז היריעה העליונה זה היה יריעת אורות התחשים, ולמעשה זה המקיפים העליונים ביותר, האורות של התחשים. יש דבר מאוד יפה בנקודה הזאת לראות, הנחושת, מזבח הנחושת, זה מרמז על העבודה של כנגד הנפש הבהמית, והאותיות, כמו שאמרנו קודם, האותיות... מה? כן, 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 לפני הנחש, יש... נחש. רגע, שנייה. עוד
טוב, הפעם זה מחול, אבל האות תף, האות האחרונה, רבנו כותב בתורה א' והתוות התו. הכוונה זה החקיקה בלב, הרושם, זאת אומרת, הפעולה של כל דבר שקורה בלב, זה נרמז באות תף, באות תף. אז הנחושת זה מרמז שעדיין יש שליטה לנחש על האותף. זה בעצם הנפש הבהמית וכוח היצרה ששולט עלינו. לכן המזבח החיצון, כדי לתקן בעצם את הנחושת, את הבחינה של השליטה של הנחש עלינו, זה היה העניין של הקורבנות. אם נשים לב, המילה תחשים יש לה קשר למילה נחושת. אבל התף הופכת להיות בראש המילה, ומה נשאר בעצם? חש. חשים. תחשים, חשים. מה זה חשים? משיח. משיח. ונשים לב שזה גם אותה גימטריה של נחושת. כי זה נחש תף ומשיח תף. התף בתחשים זה מרמז על האורות המקופים העליונים, שזה לקבל את האור בלב מבחינת אורו של משיח. שזה האור שהתגלה לעתיד לבוא. שזה בעצם מה שרבנו אומר, ליטום מהאור הגנוז. זה העניין של התחשים. אז הנחושת זה כנגד העבודה החיצונית. זה העבודה כנגד היצרה, כנגד הנפש הבהמית, ואז הולכים להיכנס פנימה ולהמשיך את האורות מהתחשים אל הכסף ואל הזהב, אל האהבה ואל העירה שיש בתוכנו. אז למעשה, כל המבנה של המשכן זה כנגד העבודה הזאת של מה שרבנו אומר, כי המזבח החיצון זה כנגד תיקון הלב, ואז יש את הייחוד בתוך האוהל מועד, עד שנעשה הייחוד של הקרובים, והייחוד של הקרובים זה הייחוד של חוכמה ובינה, ומקבלים, מבחינת התחשים, מקבלים את החקיקה בלב של אורו של משיח. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.